שלום, וברכה, מה שמך? שמי אבי, כן, כמה שנים אתה כבר בתחומי מכירת הספרים, ספרי 50 לימוד? שנה. 50 שנה? כן, איפה עבדת בעבר? עברתי בחנות ספרים בירושלים. מגיל 19 אני עובד בענף, ועד היום. אני נמצא בחנות הזאת, אבי הכל הנוער, 46 שנה. כן, אחרי שחזרת מירושלים בעצם פתחת את החנות פה בחולון? נכון. מה קרה שהחלטת לבוא מירושלים למרכז, לחולון? בירושלים, אחרי מלחמת ששת הימים, החנויות עלו מאוד מאוד הרבה כסף, לא יכולתי לקנות שם חנות. ואז חיפשתי בארץ איזו חנות מרכזית ורכשתי את החנות הזאת. כן, ואיך האווירה ביום-יום עם האנשים? מאחר ואני אוהב את האווירה ואת האנשים, אז זה לא מזיז לי אם מישהו מתעצבן עליי או לא מחייך אליי, אני מעביר אותה בקלי קלות, אין לי בעיה. היה לך פעם מקרה של מישהו שהתנהג, ילד או בן מבוגר, הורה, שהתנהג בצורה חוצפנית? בהחלט, זה קורה הרבה בכל חנות, אבל אחר כך אני מתגבר על זה. הוא לא אשתי ואני מתגבר על זה. ואיך אתה עובד כאילו ביום-יום? אתה לבד או שיש לך עובדים, יש לי משפחה? עובדים, בעונת הלימודים יש לי פה 6 כעזרה, וגם הילדים שלי עוזרים לי. כן, ואת אשתך הכרת שהיית כבר פה או את בירושלים? אשתי הכרתי פה, ספרים? חתמנו ביחד. כן, פה בחולון, חתמנו, מאז אני פה. כן, זה היה ישר אהבה ממבט ראשון או ש... אהבה, בוא נקרא לזה ממבט ראשון. באמת יצא לך מצב שהתעצבנת על בן אדם של... כן, יצא לי מצב שהתעצבנתי הרבה פעמים על בן אדם, לשם דוגמה, נכנסה אליי לקוחה שספר עמד פה 10 שנים, ואני יודע שיש לי רק אחד ממנו, והיא מוציאה אותו במדע ואומרת לי, אבי, אני רוצה למכור לך אותו. ואז אני מסתובב, ואני רואה שהספר לא נמצא, אני אומר לה, גברת, הספר הזה הוא שלי, איך את לוקחת אותו מהמדף ומוכרת לי אותו? ולא נעים לה, והיא יצאה, ואחד. דבר שני, היה לי עוד מקרה אחד, ערב יום הזיכרון שנה שעברה, נכנס לקוח, שהיו לי פה אנשים, שלקח מהמדפים ספרים, ואני לא ראיתי, והוא בא ומכר לי אותם. ואז, אחרי שהוא יצא, גיליתי במצלמה שהוא נכנס לכאן בלי שקית, יש לי פה מצלמה נסתרת, ויש לי את התמונה שלו, אני לא רוצה לפרסם אותה, כי אין לי טעם ללכת למשטרה, אני יודע שזה לא יעזור. אז שמתי על זה פס, וזהו, המשכתי לעבוד. המעבר מירושלים לא היה לך קשה? היה קשה, אבל איך אומרים, חייבים להתגבר. מי שלא ידע להתגבר על מכשולים לא יכול להצליח. בעצם נולדת שם? כל המשפחה שלך שמה? או... אני ילד יתום, מגיל שנה אין לי אימא, וגדלתי בבתי יתומים ומוסדות, והצלחתי להתגבר על זה. אתה נולדת בארץ? לא, נולדתי בסוריה. בסוריה? הייתה לי מחולגת שהייתה מאוד מאוד רעה. כמו שאתם קוראים בספרים, אני מחולגת, זה אמת. אני מכיר את זה יפה מאוד. אבל התגברתי על זה, אין ברירה, מי שרוצה להצליח חייב. ואיך היה, כאילו, באיזה גיל עברת לישראל, נכנסת למדינה מסוריה? עלית? בגיל 3. בגיל 3, איך בדיוק יש לך... מ-49, אחרי מלחמת השחרור, בשנת 1949 עלינו ארצה. ואיך כאילו, עברתם דרך הגבול? לא, ברחנו. ברחתם? דרך לבנון. דרך לבנון? ים התיכון, מעברות ולירושלים. כן. ואיך המחירות ביום-יום? זאת אומרת, יש לך, אני בטוח שיש לך הרבה תחרות. יש לי תחרות, אבל מאחר ואני אוהב את העבודה, זה לא מפריע לי. כן? לא מפריע, כי עבדתי דברים יותר קשים בחיים. אתה מרגיש את התחרות, כאילו, אני מרגיש, בעיקר אבל בתקופה אני הזאת? שם אותה תמיד מאחוריי. כן? שם אותה תמיד מאחוריי, כי אני יודע שאני בן אדם הגון, אין לי בעיה עם זה, אני שקט עם עצמי, המחירים שלי זולים, ואין לי בעיה עם זה. טוב, אבי, נאחל לך רק הצלחה. גם לכם, אושר. שחג שמח. תודה רבה. תודה רבה. בבקשה.